היוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אז עוד שנייה וחג הפסח כבר כאן, ולא חשבתם שאשכח אתכם, נכון? אז היום אני הולכת להראות לכם מתכון סופר מקורי וקל וכשר לפסח, ואפילו לא צריך מיקסר. היום אני אראה לכם איך מכינים בראוניס טריקולד, בראוניס בשלושה טעמים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. בקערה נשים 70 גרם שוקולד מריר ו-60 גרם חמאה. נמיס במיקרו כדקה. נערבב לאיחוד. נוסיף 2 כפות סוכר וכפית קקאו ונערבב. נוסיף ביצה אחת ונמשיך בערבוב. ולסיום נוסיף 1/4 כוס קורנפלור וערבוב אחרון. נחזור על הפעולה גם עם שוקולד לבן ושוקולד חלב, רק בלי הקקאו. נעביר לשקיות זילוף ונזלף פסים בתבנית. המתכון מתאים לרינג בקוטר 20 או לשתי תבניות אינגליש חד פעמי. אני השתמשתי ברינג מלבני ארוך ורחב. אני זילפתי פסים בצורת שתי וערב, אבל אפשר גם לזלף כתמים, מה שנוח לכם. ניישר מעט ונכניס לתנור שחומם ל-170 מעלות כ-20 עד 30 דקות. לגנש נמיס שוקולד עם שמנת מתוקה במיקרו כדקה. שימו לב שהיחסים בין שוקולד לבן, חלב ומריר הם שונים. נעביר לשקיות זילוף ולאחר שהבראוניז יתקרר נזלף כתמים. המתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע. ניקח קיסם וניצור דוגמה מדליקה. נכניס למקפיא לפחות לשעה להתייצבות, וטאדאם! בראוניס טריקולד הכי טעים בעולם. מושחת ושוקולדי בטירוף. מלא. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, תרשמו לי בתגובות מה חשבתם על הבראוניז, ותרשמו לי איזה מתכון תרצו לראות בשבוע הבא, מתכון מלוח או מתכון מתוק. וכמובן נעבור למבחן הטעימה. וואי, טעים ברמות, מושלם.